בגיל 13, תום רצתה למות. ההורים שלה החליטו לקנות לכלב. שלום, שמי שחר רפוב, אני בן 25 וסטודנט לאנימציה במכללת ספיר. שלח לי מלאך, זה סיפור שאני לא יכול שלא לספר. אני הייתי הילדה הזאת. למדתי בבית ספר דתי. הייתי חייב לבוש חצויות כל הזמן. היו חוקים מאוד נוקשים והיו מסביבי רק בנות. הרגשתי בדידות מאוד גדולה. ואז ההורים שלי קנו לי את הכלב שלי, את בדי. לבדי הייתה מחלת עור תורשתית, שגרמה לו להתגרד כל הזמן. וביחד בעצם חלקנו מין עולם כזה משלנו של סבל משותף, הסבל מן הגוף. אבל בעוד שלבדי היה כדור שעזר לו לא להתגרד כל הזמן, לי לא היה פתרון לסבל שלי. והייתי פשוט מכריח את עצמי לחיות למענו כל יום. הרבה אנשים שואלים אותי, מה זה להיות טרנסג'נדר? איך זה מרגיש? את התחושה הרעה הזאת מבפנים שהרגשתי עם עצמי, השנאה הזו כלפי הגוף, ויותר מזה, להרגיש שאני לא רואה את עצמי במראה, ואני רואה מישהי אחרת, ולשנוא אותה יותר מכל דבר אחר, אלו תחושות שאני לא יכול להעביר במילים. אלו דברים שאנשים צריכים לראות כדי להבין. אני מאוד רוצה לספר את הסיפור שלי, איך הפכתי מילדה לגבר. ואתם יכולים לעזור לי לספר את הסיפור הזה, ולהיות חלק מהיצירה הזאת, להעביר את המסר הזה לאחרים. אני מאמין שברגע שאנשים יוכלו להזדהות עם התחושה הזאת, הם הבינו מה אנחנו הטרנסג'נדרים חווים. ובעצם השינוי שאנחנו עושים, שלכאורה נראה מאוד קיצוני כלפי חוץ, הוא בעצם לא מבחירה, אלא זו הדרך היחידה שלנו לחיות את החיים שלנו כמי שאנחנו. זה או זה או למות.